כתיבות ואנימציה מעבר הרחוק ולא רחוק בכלל, פעם טוב ופעם יותר טוב מרע. זה אנימציה מקושקשת כפי שנראה, או יותר מדויק. זורמת עם מה שיש ויש להתחשב. יוסי, אני מת אור. אני מת אור. תהיו מוכנים. החיים בסטייל אני על רמה, לא רואה כל דבר על רמה. מינונים, מינונים, אשליות, אשליות, יש גם בתוכם, יש גם בחורות, אבל אני ריאלית, אין מה לעשות איתי, אני מציאותי. אהבה זה חולף, וכסף הוא זמני. וכאשר יש מזומן, אני אמיתי. לא מדלג ועובר חנויות ככה סתם, מתחשב במוכרים, בחנויות צעצועים, לא מתעלם במציאות חדשות, רוכש ידע ומוכן לשלב הבא בסיבוב הגורל. יש לי הכל להמציא מציאות, גם את זה אני יכול ללא הפסק. אבל עבור מי? סימן שאלה. יש הגבלה, הנתון הוא זמני, מתחלף, משתדרג, תופס עמדה ומחפש חרוזים. מה אפשר עוד כאן ואיך? ולמה לא הולך? תשאלו פילוסוף מתוחכם, הוא יאמר ויגיד זה לא אותו דבר, אבל בעצם זה זהה במשמעות. רק ההגעה עושה את ההבדל. אם אתה רוצה להיות גדול, תתחיל לאכול. אם אתה רוצה להיות חכם ולדעת הכל, תתחיל לקרוא. ואם אתה רוצה להיות אנימטור אחד גדול, תתחיל בגדול. לא לכולם זה בא ומזדחל יפה, אבל כאשר זה בא, חשוב עד מאוד לשמור על מינון, או בעצם מינונים, ולאט לאט, כל פעם לאחר שיש אחיזה בדבר מסוים, להשילו אט אט, ותמיד לשמור לו אימונים בעין יפה. וכאשר תפרח ותהיה כל יכול, חשוב לזכור זכר נעורים, כי כאשר מסתכלים עליך ורואים כמה אתה גדול, גם חשוב לדעת מאין זה בא. עד אליך, ממני יוסי אנימטור. אנימציה עם ברוש פנטל. קשקושים, אבל העיקר זה פה אני מבטא יותר תכלס מאשר השגה. והנה עוד כתיבה. אני לא מבין
מה הבעיה לקנות פלאפל לילד שחסר לו הלחם? חומוס הוא מחיה, ואולי ייתן תפנית לעוד מעשה לא שלילי. כן, טבעי. החיים כאן הם בתסתכלנה. חיי תסכול הם לא התחלה לקומדיה. מה שמצחיק כאן הוא אני, ומה שחסר כאן זה עוד כמותי. שיחיו יד ביד בפנן. המציאות היא לא הצגה או סרט. המציאות קצת יותר מבוימת. בסרט עוד אפשר להסתפק במועט. במציאות זה לאכול את מה שעוד קיים. לא בכוח, אלא בשכל. לא במוח, אלא קצת אחרת. במציאות הנדושה, פעם טוב, פעם יותר טוב מרע, אפשר לקיים חצי סרט במצגת. בהתחשב לתמונות ועוד קצת כוח לכתיבה מתקבלת על מה כאן מדובר. על פי נתונים, צפייה בגלריה של יוסי אנימטו יותר מתקבלת לחיוב. קחו את הזמן, טוב לראות תכלס, כי יש עמו מה לאכלס. ואני מודה, אם זה מה שאני אמור לומר, את היצירות ואנימציה שאני עושה לא פעם, בראשית ממעש. ברגע שאחד אומר לא, השני אומר כן, והשלישי הוא לא מסכן. או במילים אחרות, כאשר יש מריבה בין שתיים, יש את השלישי שהוא מרוויח מכל דבר שכזה. איך שאפשר לבטות. דיבור זורם וקל בחופשיות שעלול להתקבל בחברה עצם דרגתם ברצינות. או בציני. דמעת לא יוצאת, דמעות לא יוצאות לי מהעיניים לא לחינם. אני לא מוכן לנטוש את קיומי יחד עם הניצול שואה שעשיתי יחד עמו כל כך הרבה בחיים. ועכשיו לאחר שקצת זרמתי עם עלת הסרטונים שלי ביוטיוב, שבעבר הייתי יחד עמו אחוזים ולא מרימים את העיניים מעבר לנתונים של העלאת הסרטון וזה מה שנתן לשנינו רוב כוח. עכשיו לאחר שזרמתי ושרתי יותר מפעם אחת את הפלאפון במתן עתו הוא עובר אליי סוף סוף את התכלס שעד כה בלא באשמתי הייתי בנתונים אחרים. מחברת אחת לפני האחרונה. ובעצם טוב להסתפק, שמח לשתף.